לעשות איתנו סיור של אילת במלון. אוקיי, אז זה הכניסה עם מדרגות וכאלה. ופה זה השטיח. נפתחי. כן, אני בכוונה מראה לכם למטה שלא תראו את כל היופי הזה. שם זה הלובי. ועכשיו אנחנו הולכים לקומה. כן. עכשיו אנחנו בדיוק מצלצלים. והנה, פתחנו. עכשיו אנחנו הולכים לקומה 3. תשם גם גונגר את זה. Don't put it Jasmine. טוב, בואו נראה לכם. אז הנה נפתח, ומה שיש פה זה הדלת, נועה אמרת אותה. נכון, פה זה הקורס, זה הספות, והנה בואי נמשיך, זה שם. בואי נלך בהילוך מהיר. הנה החדר. רגע. 3, 2, 1. ארונות. כן, בדיוק. זה מקלחת. שירותי, היי. כן, פשוט מצטערת, הייתי צריכה להתקלח וכאלה. אוקיי, בואו נראה את ההמשך. עכשיו מתקלחת, אז היא לא יכולה לעשות איתנו, אז בואו נמשיך. מה שעשינו יראה לכם את המקלחת תפוסה. פה זו מזוודה של נועה, היא נשברה באמצע, וזה שלי. והנה הארונות, זה מה שהיה, מה אתם רוצים? חמוד. אוקיי. זה הרצפה, זה המיטה של פאפה, אבא שלי, ופה זה מספר טלפון שאני כל פעם צריכה להתקשר, להגיד להם אם אפשר את הכריות של הבוש. והנה, החלק הכי אני אוהבת, זה המיטה שלי ונועה, אנחנו ביחד ישנות פה, בגלל שאין מספיק מקום, ופה יש לנו מקום, כן, אבא שלי הביא המון דברים, אז יאללה, פשוט מקווה שנהנתם, אז ביי! בואו לחלק 3, שמחר נראה לכם גם שאני אהיה בבחר וגם שאני אהיה באוכל.